סייעתא דשמיא, התחלנו פרק שישי בברכות. הגמרא בדף למדי, כפי שכולם ראו, שהגמרא הכריעה שברכת הנהנים נלמד מסברה. של השם הארץ מלואה, אמר יהודה, אמר שמואל, שכל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה כאילו מעל. מעל בקדוש ברוך הוא ובכנסת ישראל כמבואר. מעל בקדוש ברוך הוא את הברכה. בכנסת ישראל את השפע. כולם יודעים המעלה של ברכות, שהארי הקדוש אמר שעיקר הדרגה שהשגת רוח הקודש אפשר להשיג דווקא מכוונה בברכות הנהנים. הארי הקדוש דיבר על ברכות הנהנים. כשהגמרא אומרת שכאילו מעל הקדוש ברוך, בקדוש ברוך הוא ובכנסת ישראל וכאילו נהנה מקודשי שמיים, צריך לדעת שמובא בפוסקים בשו"ת אלף לך שלמה, רב שלמה קלוגר, בסימן שכ"א אומר שמי שמקיים איזו מצווה שנעשית באכילה, כמו למשל מי שאוכל מצה גזולה, מה פירוש גזולה? אכל מצה בלא ברכה, בליל פסח, לא יצא ידי חובה, כי המצווה בדבר הגזול, מצווה באה בעבירה. כלומר, מי שלא מברך, גזלן ממש כפשוטו. כך מבאר רב שלמה קלוגר, בסימן שכ"א, ממש נחשב כגזלן, מי שנהנה מדבר בלא ברכה, כאילו מעל, כאילו גזל, ממש כפשוטו. לא יצא ידי חובה, עד כדי כך. גם שמענו שבישיבה הקדושה אמרו לנו אחד הרבנים שדיברנו שבישיבה דיברו גם על הפני יהושע, על הדף בדף למדי, שאומר שנלמד מסברה שצריך ברכת הנהנים, שהפני יהושע טוען שסברה הרי זה כדאורייתא. וכן לדעת הפני יהושע, ברכת הנהנין היא מדאורייתא. כפי שידוע שכמה וכמה פעמים בגמרות ובכתובות ועוד מקומות, למה לקרא סברה? כשיש לימוד, שנראה שהלימוד הוא לא מחויב, אז הגמרא טוענת, למה לקרא סברה? אם הגמרא אומרת, למה לקרא סברה, משמע שסברה היא במקום לימוד, במקום פסוק. משמע מכאן שסברה זה מדאורייתא, כך אומר פני יהושע. וגם ראיה לדבריו. מקשים על פני, אז אם כן יוצא שיש לנו דעה, זה נפקא מינות, שברכות הנהנים דאורייתא. ואם כן נשאלת השאלה, ספק הדאורייתא לחומרא, ספק ברכות יצטרך להיות לחומרא. אבל כן, מחמת שיש, כפי שידוע מראשונים, שזה דעת הרמב״ם, ועוד דעת ראשונים, דעת רש"י, שאיסור ברכה לבטלה, יש בה איסור דאורייתא, ספק איסור דאורייתא שלא תישא. אבל כן, עתיד דאורייתא הוא מבטל דאורייתא. אבל יהיה נפקא מינות אחרות, שאולי ניגע בהן אם נאמר שברכות הנהנים הן דאורייתא. הצלח אמנם מיד אומר שרק מקום שהחז"ל הזכירו למה לקרא סברה, רק אז הסברה היא כדאורייתא ממש. אז אם כן, אנחנו רואים שיש דעה שזה דאורייתא ממש. צריך לדעת.
גם דנו מעט כאן, מה עושה הברכה, ברכת הנהנים? האם זה מצווה? או שזה ממש סוג של פדיון שפודים את המאכל מאיסור כמו אורלה או כליים, או כליים אין לו פדיון, אבל פודים אותו כמו מעשר. שרצו לצדד כן, מלשון התוספתא וגם יותר מלשון הירושלמי בתחילת פרק שישי, שמקיש צריך לברך כי להשם הארץ ומלואה, ונאמר בפסוק פן תקדש המלאה בכרם, מלואה ומלאה ממש כמו פדיון. ואם כן, הברכה היא ממש פודה את האוכלים ומתירה אותם באכילה, כלומר עושה פה כמו ממש עניין של פדיון, שהאוכל אסור באכילה בלי ברכה. צריך לדעת גודל מעלת הברכה על פי ההלכה, עד כמה שלפי ירושלמי ומביא תוספתא, יש אומרים שזה דעת תוספתא, שהברכה ממש היא בבחינת השם הארץ ומלואה, ונאמר פן תקדש המלאה, שכל זמן שעדיין זה בכלל השם הארץ ומלואה לפני ברכה, בדרגה של השם הארץ ומלואה לפני ברכה, הרי זה טעון פדיון. זה צריך לדעת. אמונה מבבלי משמע לאורך כל הגמרות, דף נ' ודף כ"ח ועוד ועוד, שזה רק מצווה, מחמת שרצו להתיר ברכה לבעל קרי ולאונן, שלא יברך. והיה הצד שמי ששכח טעה ולא בירך אחרי האכילה, יערער בליבו, ויברך איזה נוסח ברכה אחר. משמע כל זה שזה רק מצווה. אז כן, אנחנו רואים מעט עניינים על מעלת הברכה על פי ההלכה, שצריך כל זה לבדוק ולהעמיק בכל עניינים אלו, שכמה חשובה ברכת הנהנין, חוץ מכל מה שאמרו בספרים הקדושים, בפי סוד, כפי שהבאנו מאריזה, עד כמה כל קניית רוח הקודש בא מברכות הנהנים, דווקא כל זה צריך זהירות יתרה וידיעה והבנה בכל העניינים האלה. גם בתחילת המסכתא מדובר בנושא היין, שאם יוצא השם, זה מה שנעסוק היום בסייעתא דשמיא, שהגמרא מבארת שיין יש לו ברכה מיוחדת, כי יין יש בו שני מעלות, שיין הוא סייד ומשמח, זן ומשמח. לכן תקנו לו ברכה מפני עצמו, ברכת בורא פרי הגפן, כפי שפסק השולחן ערוך, בסימן רב, ש... מברך על כל הדברים בורא פרי העץ חוץ מן היין, שהיין זן ומשמח, לכן תקנו לו ברכה בפני עצמו, כפי שמסבירה שהיא בדף למדי, אומר השולחן ערוך בסימן רשב סעיף א', על כל פירות האילן מברך בתחילה בורא פרי העץ חוץ מהיין, שמברך עליו בורא פרי הגפן, בן חי, בן מבושל, בן שעשוי קודם ניתון וכו'. יין זה דבר מיוחד יוצא דופן מכל עניינים, שהוא גם גם סועד וגם משמח. ולפי איזה דעות, ולפי תוספות, זה הסיבה גם שיש לו ברכת הטוב והמטיב, מחמת שיש בו שני עניינים, גם סועד וגם משמח. זה דבר יחיד שעונה על שני דברים, גם סועד וגם משמח. וזה אחד הסיבות שיש עליו גם ברכת הטוב והאמיתי, וגם אחד הסיבות שרק עליו אומרים שירה, יש בו את שני הבחינות. כשלומדים נושא היין, עסקנו זה כאן בישיבה בשבוע האחרון, יש כמה נושאים שצריך להבין אותם להלכה. אם זה כבר במה שראינו כאן בלשון המחבר, בסימן רשב, שהמחבר אומר בן שהוא חי בן מבושל, מברך עליו בורא פרי הגפן. ויין מבושל, כידוע, זה מחלוקת ראשונים, שלדעת הריף והרמב״ם בהלכות שבת, פרק כ"ט הלכה י"ד, הרמב״ם אומר שעל יין מבושל מברך שהכל,
וגם זה הריף בתשובה, אומר שהגיין מגושל מבורך שהכל, והנה המחבר שדרכו לפסוק על פי שלושת עמודי הוראה, הריף הראש והרמב״ם, כאן פסק רק לדעת הראש, אמנם עוד ראשונים אחרים, אומרים שיין מגושל ברכתו הגפן, וצריך להבין מדוע המחבר תפס פה רק, לא תפס פה כדרכו לדעת רוב משלושת עמודי הוראה, אבל כן צריך לשאול האם בקאי גבנה שהמחבר פוסק, באיזה עניין של ברכה, האם גם כנגד המחבר אמרינה נספק ברכות להקל. וקודם שרוצים להבין, האם כנגד המחבר גם כן אומרים ספק ברכות להקל, ומילה ברכת היין, על יין מבושל, יהיה שהכל לכאורה, אם נגיד כך. קודם צריך להבין בכלל מה זה ההגדרה הזו החדשה, ספק ברכות להקל, מה שיש פוסקים, שאומרים שההגדרה הזו היא לא הגדרה, זה כמו כל ספק דרבנן שהוא לכולה. יש כאלה פוסקים שכך הגדירו את ספק ברכות להקל, ואמרו נתנו טעם לדבריהם, שמחמת שספק ברכות להקל שייך לומר את זה רק בברכות דרבנן, אם זה היה מטבע חדש שהטביעו חז"ל בברכות, שזה דבר חדש, לא רק כמו כל ספק הדרבנן לכולה, היו צריכים להקפיד ולומר ספק ברכות להקל בדרבנן, וספק ברכות דרבנן להקל. המחמת שלא הטביעו כך מטבע על השעון ולא דקדקו, ולא רק מסיבה זו, מאות סיבות, יש כאלה פוסקים שטענו שאין כזה הגדרה בכלל ספק ברכות להקל, שהרי לא הובאה אף פעם בגמרא, לא הובאה בתלמוד, ולא הובאה ברוב, לא אצל תנאים ולא אצל המוראים, ושיבלט כזה הגדרה, פתאום הייתה צריכה הסבר יותר רחב, מאשר כך שפתאום באה במחבר ובאה בקצת ראשונים, מילים כאלו ספק ברכות להקל. אז יש טענו שאין כזה הגדרה בכלל. יש ספק ברכות להקל, זה בעצם ספק הדרבנן לכולם. במילה אנחנו נרצה להבין בסייעתא דשמיא, האם אמרינן ספק ברכות להקל כנגד מרן, ובמילה ברכת יין מבושל תהיה שהכל כנגד מרן. ננסה להבין זה, וננסה להבין בכלל על ההגדרה של ספק ברכות להקל מהי. האם היא הגדרה חדשה בברכות, או שהיא ככל ספק הדרבנן לכולה. כל זה צריך להבין. אבל קודם שנדבר מעט על עניין של יין מבושל, נמשיך להגיד מה עוד יש כאן בעניין היין. בסימן רשד, סעיף A. מדבר על עניין של ערבוב יין במים, יין מזוג, שהיין צריך להיות מזוג בין לחכמים, בין לרבי אליעזר, למצווה, לידור מצווה. כפי שידוע, 10 דברים נאמרו בכוס, ואחד הדברים שהיין יהיה מזוג. למדת רבי אליעזר, אם היין לא מזוג, בכלל לא מברך עליו הגפן, כי זה יין שהוא חזק מדי, כפי שמסבירה שם. יין שיהיה בדרגה של יין טוב, שיוכלו לברך עליו הגפן, צריך שיהיה מזוג. וחכמים מודים לרבי אליעזר שלידור מצווה צריך שהיין יהיה מזוג. השאלה כמה אפשר, צריך שהיין יהיה מזוג, אבל כמה אפשר למזוג יין כדי שהוא יישאר יין. שזו ההגדרה הבסיסית של יין, כמה הוא מזוג, כולם מוזגים יין. המזיגה יכולה להיות דבר כלשהו, כמו שמשמע לכאורה על פי הסוד, שמספיק למזוג כלשהו. וכך גם משמע גם כן מעולה תמיד, שהובא פה בכל הפוסקים, ברוך השולחן, בסימן השדלת ובכף החיים. דעת העולה תמיד שאם מערבבים מים ביין, אז היין כבר אין ברכתו ואוי פרי הגפן. ודאי שצריך שיהיה מזוג, כמו שאמרה הגמרא, של הידור, צריך שיהיה יין מזוג. אבל אם יש יותר ממשהו, משמע מעולה תמיד שכבר אין ברכתו ואוי פרי הגפן. כף החיים אומר על דברי עולה תמיד שצריך עיון. אבל אנחנו רואים דרגה כזו שיש בה פוסקים, שהיין מזוג, צריך שיהיה מזוג במשהו ממש. לפי העולה תמיד.
לתמיד הזה הובא בפוסקים. אז עם המזיגה שאמרו בגמרא, שלדעת, לדעת, גם לדעת חכמים, שלעידור צריך מזיגה, כמה המזיגה, אם ירבב מים במזיגה מעט, שכבר לדעת עולה תמיד זה לא יין, אז כמה יצטרכו להעיר, משמע משהו כמו שמשמע בדברי אריזה. נותנים שלוש טיפות מים. כך אומר הבן איש חי בפרשת שלח, ששלוש טיפות, אריזה לא דיבר על כמה טיפות, אריזה לא אומר שמערבבים משהו מים. הבן איש חי הגדיר את זה כשלוש טיפות כמו שנוהגים היום, שהבן איש חי מביא זה מהמעבר יבוק. השולחן ערוך הביא דעה כמה מוזגים. השולחן ערוך הביא את לשונות, לשונות זה לשון תלמידי רבנו יונה בסוף פרק יצד מברכים, שהמזיגה צריכה להיות חלק אחד שיכולה להיות המזיגה, לא צריכה להיות, המזיגה יכולה להיות שלפחות תהיה חלק אחד יין ועוד שלוש חלקים מים. כלומר, רבע יהיה יין. זה דעת המחבר כפי שהביא את לשון התלמידי רבנו יונה בסוף פרק יצד מברכים. אז זה מידה בסיסית. אבל המחבר מיד אומר על דעתו הזו, זה גם כן חלק מדברי תלמידי רבנו יונה, שזה דווקא בעינות שלהם, אז חלק אחד מתוך ארבע יין, אבל בעינות שלנו שהם השתנו, שהם חלשים יותר, הכל לפי שמשארים בשיעור שמוזגים יין באותו מקום. אז גם המידה הזו היא לא פשוטה, המידה הבסיסית שהביא המחבר, שמתוך ארבע חלקים חלק אחד יין, אבל גם המידה הזו מפקפקים בה בעינות שלנו. פרי מגדים אומר שהוא בא פה, פרי מגדים אומר שהמידה היום זה שלא יהיה מים, אם יש מים יותר מיין מברכים שהכל, צריך שיהיה מים לא יותר מיין, שמשמע לכאורה שזה 50-50, כך למד בכף החיים, 50% מים 50% יין, אבל שאר פוסקים אחרונים דקדקו יותר בדברי הפרי מגדים והסבירו שהכוונה שצריך שיהיה יין מעט יותר ממים, ועל כן פסקו שצריך שיהיה 50%, 51% יין. עד כאן דברי המחבר, איך שהסבירו כפי שדיברנו. אבל יש פה דעת הרמה על המחבר. אחרי שהמחבר אמר את דבריו שהיין צריך שיהיה חלק אחד מתוך ארבע חלקים שמתוכם שלוש, לפחות שלוש חלקים מים וחלק אחד יין, ומוסיף המחבר ואומר כל זה היה ביין שלהם, פתאום בא הרמה ואומר על דברים אלו, אומר כך: ובלבד שלא יהיה היין אחד משישה במים, כי אז ודאי בטל. ולשון הזה כולם העירו שהיא לשון מוקשת, אחרי שמחבר אומר את הפסק הלכה שלו שצריך שיהיה אחד מתוך ארבע חלקים יין, והוסיף על זה שיש להחמיר גם עוד יותר בזמננו שהיין נחלש, בהרמה ואומר ובלבד, משמע שמוסיף על דברי המחבר שלא יהיה חלק אחד יין מתוך שישה חלקים, שהיין לא יהיה אחד מתוך שישה במים. מחבר דיבר על דרגה של הרבה יותר יין, ובאופן קיצוני הרמה אומר בלבד שלא יהיה מצב שיהיה חלק אחד של יין מתוך שישה. זה כולה גדולה ביחס לדברי המחבר. ומשתמש הרמה בלשון ובלבד.
נאמר שהרמ"א חולק על דברי המחבר, שככה לומד ערוך השולחן, ככה לומדים עוד פוסקים רבים, שהרמ"א חולק על דברי המחבר, אז הם חולקים, כמו בהרבה דברים. וממילא דעת המחבר שצריך חלק אחד יין מתוך ארבעה, ודעת הרמ"א שצריך חלק אחד יין מתוך שישה. מחלוקת כמו הרבה מחלוקות. וזה דעת ערוך השולחן ועוד הרבה הרבה פוסקים שחולקים הרמ"א בכמות. הרמ"א עם המחבר. למחבר חלק אחד יין מתוך ארבעה, ולרמ"א חלק אחד יין מתוך שישה. אבל באה המשנה ברורה, פרשה הציון המביא שזה בשם הגאון, ואומר שהרמ"א והמחבר לא חולקים, אלא כל מה שדיבר המחבר, שהמחבר זה מביא דברי תלמידי רבנו יונה, דברי הגמרא שם גם בסוף כיצד מברכים, וגם במסכת בבא בתרא בדף צדיק וו. ושם דובר על יין ממש או תמד שנבר ככה דברים. כשעושים יין אפשר לעשות יין בשני, להכפיל את היין כפול, את התפוקה של היין כפול שתיים. שאיך נעשה היין? קודם כדי להבין קצת הדברים כאן, אז נגיד מעט על עשיית היין איך נעשה. שנעשה באופן כזה שהענבים, יש על הקליפה של הענבים, יש שמרים או חיידקים או פטריות. וזה חלק אחד שהוא מרכיב מהיין, הקליפה שלו, דברים שישנם בקליפה. יש חלק נוסף ביין, מהמרכיב של היין, שזה מה שיש בתוך הענבים. מה שיש בתוך הענבים זה כמה דברים ובעיקר סוכרים. כששמים הענבים וקודשים אותם מעט, כששמים, מניחים אותם מעט, אז החומר של הסוכרים שבתוך הענבים, יחד עם שמרים שחוץ הענבים, כשבאים יחד במגע אחרי קטישה כלשהי, אז נעשה תסיסה כמו ריקבון. והתסיסה הזו, ככל שנעשית, הופך הסוכרים והפטריות האלו לאלכוהול. ולכן היין הוא, יש בו את העניין הזה של משמח, שיש מי שאומר שיין משמח, למשל יום טוב, איגרות משה אומר שצריך שיהיה דווקא יין שעבר תסיסה של אלכוהול כזה. זה אלכוהול שיש ביין. דווקא יין שיש בו אלכוהול, שמשמח, זה נקרא משמח להגדרת איגרות משה ועוד פוסקים. אם כן כך נעשה יין. אז ממילא, לקחו ענבים וסחטו אותם ותסס ואחר כך מוציאים יין. זה יין ראשון שהוציאו מאותם ענבים. אבל כדי להגביר את התוצר של היין, מה אפשר לעשות? אחרי שסליקו את היין ונשאר הענבים באותו מצב, מוסיפים עליהם מים. זה נקרא תמד, מתמידים, מלשון תמידים, להתמיד את אותם ענבים, ומערבבים בזה מים. וזה נקרא בגמרא, למשל מסכת בבא בתרא בדף צדיק וו, זה נקרא שמרי יין. אז שמרי יין האלו, הגמרא אומרת שם בבבא בתרא, שמרי יין, אומרת הגמרא תנא קמא, מברכים עליהם שהכל. אחרים אומרים בעוד פרי הגפן. רבא ורבי יוסף אמרי אין עליך כאחר. אז מילה, כך הגמרא בתחילה דנה, שדעת הגמרא שאין עליך כאחרים, ועל מים שהוסיפו לשמרים אין ברכתם בעוד פרי הגפן. אבל ממשיכה הגמרא ומסבירה שבאופן שהמידה מדודה, ושמסבירים תלמידי רבנו יונה. כשתלמידי רבנו יונה מסבירים אם יש חלק אחד של שמרים שמוסיפים כמה מידות מים על השמרים, אבל לבסוף המידות של המים שהוסיפו על השמרים הם רק שלוש מידות מול מידה רביעית של יין ממש.
בקרי גבנה זה יין שפסק עליו השולחן ארוך שמברכים עליו בו פרי הגפן. כלומר, השאירו שמרי יין. הוסיפו מידות של מים, וכשלבסוף בדקו מה נשאר בחבית, מצאו חלק רביעי נוסף על שלוש חלקים של המים. בקרי גבנה אומר המחבר ברכת אותם תמד, אותם שמרים, ברכתם, בו פרי הגפן. המחבר לא חילק עם סילקו יין ראשון או, מה, או התמד. המחבר אמר דברים ברורים. שלוש חלקים מים וחלק רביעי יין או שמרים, בו פרי הגפן. והמשנה ברורה ואומר דבר כזה, שכשאמר הרמה, שבלבד שלא יהיה חלק אחד יין, פחות מחלק אחד יין מתוך שישה, כוונת הרמה על יין מהמחזור הראשון שנשאר ולא מהתמד. כלומר, ענבים ששמו אותם בחבית ויצא יין, אם ירבבו בהם חמש חלקים מים לדעת הרמה, המחבר מסכים, בזה לא חולקים. וכל מה שדיבר המחבר שזה יהיה אחד מארבע חלקים זה רק בשמרים, זה רק על תמד. נחזור על דברינו בקיצור נמרץ. בעשיית היין ניתן לעשות יין בשני גלגולים. גלגול אחד של הענבים שנסחטים מעט, מה שיוצא מהענבים זה יין שלדעת הרמה הוא יין מזוקק וחשוב, שאפילו אם נותנים חמש חלקים מים בתוך רוח חלק השישי זה יין שברכתו בורא פרי הגפן לדעת הרמה, שזה דעת, גם דעת המחבר. הרמה אומר שדיבר לדעת המשנה ברורה שהשולחן ערוך שמדבר על חלק רביעי מתוך שלוש, זה המחזור הגלגול השני של היין, שזה שמרי יין. אחרי שסילקו את היין הראשון ונשאר שמרים, ומוסיפו עליהם מים, בגלגול השני כך צריך שיהיה המידה הזו של חלק רביעי מתוך יין, חלק, שלוש חלקי מים מתוך ארבע חלקים, שהחלק הרביעי הוא יין אפילו של שמרים. כך מסביר המשנה פה. אבל דעת, ערוך השולחן וכף החיים ופוסקים רבים וגם מפוסקי אשכנזים יש אומרים שאומרים שזה דעתו גם של הרב אלישי שיחיה, שהמשנה ברורה, מה שנסביר את הרמה זה לא לדעת כולם, אלא יש אומרים שחולקים הרמה והמחבר, והמחבר לא חילק בין תמד לבין יין ממש. והמידה בין שמרי יין בין יין ממש צריך שיהיה חלק אחד, לפחות חלק אחד מתוך ארבעה, שיהיה יין ממש בין שמרים בין יין. להלכה יהיה בעיה גדולה בנושא הזה, כפי שהרבה יודעים צריכים לדעת את זה כולם. האשכנזים לדעת המשנה ברורה, כפי שהבאנו בשער הציון שזה דעת הגאון, מה הבינו? שמה אומר בית יוסף? אומר בית יוסף שאם נותן חלק של יין טהור לא תמד על חמש חלקי מים לדעת המשנה ברורה, שהמחבר מסכים בקאי גבנה שזה יין שברכתו בורא פרי הגפן. ואילו הספרדים לומדים שדעת הבית יוסף בקאי גבנה שזה ברכתו שהכל. אז אם נבוא ונמצא בקבוק יין שיש עליו כשרות וכתוב עליו שברכתו בורא פרי הגפן לדעת הבית יוסף, אם נותן ההכשר הוא אשכנזי, הוא למד את הבית יוסף לא כמו שלומדים אותו הספרדים, וזה בעיה גדולה. אם הכשר אשכנז נתן הכשר וכתב שזה כשר לקידוש לדעת בית יוסף, הם למדו את בית יוסף לא כמו שלמדו הספרדים. עד כאן הובנו הדברים בישיבה הקדושה בארץ, הובנו הדברים.
אתם רוצים לשאול? שלום עליכם. לגבי העניין שאנחנו נותנו היום על השולחנות שלנו, אנחנו צריכים לשאול לגבי הקשרויות, ממש כאילו הרב רובין והעדה החרדית, כל הקשרויות האלה של אשכנזים. צריכים לשאול, בוודאי, העדה החרדית, זה אנחנו שמענו שהם הכריזו והודיעו שהם ינהגו בעניין הזה כחומרה, כחומרת הספרדים. אבל אם שר יחשרים, זה העדה החרדית, שר יחשרים, ייתכן שצריך לשאול האם הם נוהגים כדעת הספרדים. כי הרי גם לדעת האשכנזים היום יש הרבה מה להקשות על הדעה הזו כפי שהבאנו קודם בשם הברים הגדיים. אבל התשובה לשאלה שאתם שואלים, כן, כדאי לברר הנושא הזה. העדה החרדית, אנחנו יודעים שהם קיבלו להחמיר, שאר הכשרים אולי גם קיבלו, אנחנו לא יודעים. עוד דבר קטן, לגבי דעת, יש לנו ברורה, שהרב רובין הוא אמר אחרי ששמת חמישה חלקים, חמישה חלקים יען על כל החביתיין, שמת חמישה חלקים מים, אז ואתם מדייק שם, השאלה, לכן טוב ששאלתם גם זה, התשובה היא תלוי בתוצר ולא במה שם. נוכל לתת את ההכשר רק אחרי התוצר. אחרי ששמו ארבע חלקים לדעת המשנה ברורה, חמש חלקים, או לדעת המחבר, נלך לדעת המחבר, אחרי ששמו שלוש חלקי מים, יודעים ששמו שלוש חלקי מים, בודקים את התוצרת, אם התוצרת היא ארבע חלקים או יותר, ברכתו בורא פרי הגפן. אם התוצרת פחות מארבע חלקים, אין ברכתו בורא פרי הגפן. כלומר, שמו שלוש חלקים, צריך שיהיה היין בסוף לפחות ארבע חלקים. כלומר, שהתמד נתן עוד חלק מתוך ארבע. אתה מבין? היין ייבדק לא בשעת עשייתו, אלא בשעת התוצרת. ייתכן שהיה הרבה תמד, אבל לא התפתח טוב, לא תהיה ברכתו בורא פרי הגפן. אתה מבין? נוכל לבדוק אחרי שמוציאים את הנוזל אם יש כמות של תמד רק אחד מתוך ארבע חלקים, ואחר כך כשהוציאו יין מצאו רק שלוש וחצי חלקים, זה נתון במחלוקת ולא תהיה ברכתו בורא פרי הגפן, כי זה לא יתפתח טוב, אלא צריך שיהיה הרבה תמד יותר מחלק רביעי, אבל התוצרת תהיה ארבע חלקים של נוזל לפחות. ולכן יין, לא יודעים מה יצא, כפי שהבאנו באורחות חיים, אומר אחד הטעמים שהיין מברכים עליו ויש עליו ברכת הטוב והאמיתי, אז הבאנו שיין שונה משאר עניינים שמכינים. כל דבר שמכינים, אז אדם יודע אם יעשה השתדלות כזו, השתדלות כזו, יצא סוג כזה וכזה של מאכל. ואפילו ביצה. לעומת זאת ביין אפשר לקחת חבית אחת ומהחבית לחלק לשני חביות, אחד יצא טוב, אחד יצא לא טוב. אז ביין ניכר איך כל הטובה של היין תלויה בבורא יתברך ולא תלויה שום דבר באדם. על כן על היין זה עוד אחד הטעמים שדווקא על היין יש ברכת הטוב והאמיתי, כי ביין מתגלה את טובתו יתברך המלאה, כי אדם יעשה הכל טוב. ויהיה לו, ואפילו יהיה הכל בחבית אחת, ואחר כך יחלק לשניים, אחד יכול לצאת טוב, אחד יכול להתפתח לא טוב. אבל כן, זה אחד הסיבות, אומר ארוחות חיים, שדווקא על היין תקנו ברכת הטוב והמיטיב, כי שם ניכר את טובתו המלאה. כי טובתו המלאה תהיה ניכרת יותר כשאין בה שום עניין מאיתנו. אז יכול לשים הרבה תמד ולא יצא בסוף נוזל, ויכול לשים תמד בכמות לפחות של אחד מארבעה, ובסוף יצא מספיק נוזל. כלומר, חייב שהתמד יהיה אחד מארבעה, אבל כדאי שיהיה יותר, כי אם יהיה אחד מארבעה, ייתכן שלא יצא רק ארבע חלקים של יין, ואז יצא פחות, כי הבדיקה של ההכשר תהיה בסוף על פי התוצר. צריך שלפחות יהיה כזה כמות של תמד של אחד מארבעה. זה לא יספיק להיות כשר,
רכשי קבע בתוצר שיצא ארבע חלקים של נוזל לפחות שמתוכם שלוש מים. הבאנו כאן שיש לאשכנזים להודיע לספרדים על פי ההלכה, להודיע להם את העניינים שהמאירי ביבמות בדף י"ד מהמאירים יש שניים שחולקים ואחד בטוח בדעתו, אבל הוא יודע שהשני דעתו כפוסק אחר, אפילו שהוא בטוח שדעתו נכונה כמו החכם שלו, כפי שהרבה נהוג ונפוץ, אבל חייב לו להודיע לחברו שזה לא כמו מה שהוא פוסק. כך מבואר במאירי. אבל כן, חייבים אשכנזים להודיע לספרדים כשהם כותבים הכשר בית יוסף, אפילו לדעת בית יוסף, חייבים להודיע שזה בית יוסף שלהם, כפי שמסביר הרמ"א. חייבים להודיע על פי דברי המאירי האלה ועל פי עוד מקומות שחייב אדם, שגם כשאדם בטוח שדעתו נכונה, כמו שראינו גם בקטניות, חייב להודיע לחברו, כדי שבשביל חברו זה טעות. אלא לפי אשכנזים יהיה מספיק 17% יין טהור, ולפי הספרדים רחוקים ממידה זו, לפחות 50%, 51% כפי שאמרנו, או 50% לדעת הקף החיים. אבל אחרי שהמחבר גילה דעתו שיינות שלנו חלשים, ונוספו לנו דברי הפרי מגדים שאם יש מים יותר מיין, אין הברכה בו פרי הגפה. ונוסף העניין הכללי שספק ברכות להקל, אז ממילא אשכנזים יצטרכו גם כן מאוד מאוד להגיע למידות של הספרדים, לכתחילה אפילו. הכוונה בדיעבד אפילו. גם אשכנזים יש להם מקום להחמיר מאוד מאוד בנושא זה. ובפרט שגם מגדולי הפוסקים האשכנזים, פוסקי דורנו, דעתם שהמחבר והרמ"א חולקים, לא כדעת המשנה ברורה, אבל גם אשכנזים יש להם להחמיר ביותר בנושא הזה. שיהיה 51% יין. אמנם גם לפוסקים אחרונים אצל ספרדים, כמו אור לציון, שאומר שאם יש עונה טובה של בציר ובסוף העונה שהיין חזק, ניתן לקיים את דברי המחבר לפי המידות שקבע בעיקר ההלכה, שזה חלק רביעי יין מתוך שלוש מידות מים, אם הבציר, אם הענבים באו מסוף הבציר וטעמם ניכר וטוב. אבל זה כשהבציר, סוף הבציר והטעם ניכר וכו'. אבל על פי רוב צריך שיהיה לפחות 51% לצאת ידי חובה, אם ב-51% זה טעם ניכר. אם לא ניכר אפילו, צריך אפילו יותר. בעניין של מזיגה דיברנו פה בסייעת הנשמיה בישיבה מעט, גם כן להוסיף כמה דברים. למזוג הרבה מים ביין זה בעיה גדולה, כפי שאנחנו מתארים לעצמנו, שכפי שאמרו על בעלי היקבים, עושה מלאכה במים רבים, שהמידה ממש היא ממש גבולית, אז לערבב עוד מים ביינות, הדבר מסוכן מאוד. ובכל פנים,
אנחנו יודעים את דברי הארי הקדוש, מה שיש להקפיד ולהחמיר, לעשות מזיגה. ובמזיגה יש עניינים של סוד. ובישיבה, ברוך השם, זכינו קצת להביא הדברים האלה כשדיברנו על מזיגה. אז הבאנו בזה מעט כוונות שהן מפורסמות, מאריזל בשאר המצוות, שהעניין הזה של המזיגה מהו ואיך הוא. אז קודם דיברנו שכל יין צריך מזיגה, על פי הסוד, שעל פי הסוד זה מזיגה במשהו, הרי הקדוש לא פירט כמה. ובן איש חי, כפי שהבאנו בפרשת שלח, הביא בשם מעבר יבוק, שהמזיגה צריכה להיות שלוש נקודות, בשלוש פעמים. ועניין של המזיגה הוא קיים גם בערב שבת, גם ביום שבת, גם מוצאי שבת, גם בכלל שתיית יין. יש מקום למזוג. גם בקוס של ברכה, של ברכת המזון. בעניין המזיגה, ראינו זה בקיצור נמרץ, אין הבדל בין מזיגה של שבת, בכוונות של מזיגה של שבת לשאר ענייני מזיגה. שהבאנו בזה שלוש כוונות שהובאו בספרים הקדושים, ונביא אותם בקצרה. כוונה אחת, סימנה יהיה מים, שמים בגמטריה הוא 90, ומים רומז על 9 יודין שיש בארבע מילואים של עין בית סמך ג' ממי בן. היודין שיש בכל ההוויות האלו, ארבע ההוויות האלו, במילואם זה 9 הוויות, בדרך כזה שיוד ראשונה של עין בית, אז יוד ראשונה של המילה יוד, של האות יוד, ועוד יוד של, של המילוי של ה', ה' י' ועוד מילוי י' של ו' י' ו' ועוד ה' י' סך הכל ארבע יודין של מילוי עין ב' ועוד שלושה יודין של סמך ג' י' ראשונה של י' שני יודין של ה' וה' אמצעית ואחרונה ומילה זה יש לנו כאן כבר שבעה יודין ועוד יוד אחת של מ"ה, שזה האות ראשונה יוד, יש בה יוד, ועוד ה, יוד אחרונה של בן. סך הכל 9 יודים וסימנם גמטריה מים, 90, שכשהסיים מזיגה מביט על המים ומכוון לאותו מספר 9 יודים שיש בארבע הוויות, שהם המתקה גדולה. זה הבאנו דבר אחד טוב ונחמד, שכל אחד יכול לכוון בפשטות, וכוונה הכללית להמתיק את הגבורות שביין בחסדים שבמים. והרי הוא מתכוון על המים של 90 על 9 יודין שיש בארבע מילוי הוויה, שזה עניין של המתקה גדולה. זה כוונה פשוטה שכל אחד יכול לכוון. ועוד כוונה פשוטה של עיקר המתקה בארבע מילויים זה עין ב' סמך ג' שהם סך הכל 7 יודין יש שם, כפי שאמרנו, ארבע יודים שיש בעין ב' ושלושה יודים שיש בסמך ג' וסימנם יהיה יין, יין גמטריה 70 והאדם יזכור את היודין של המיתוק של החסדים שיש בעיקר שני המילואים האלו. הבאנו כוונה שלישית שיין שאינו מזוג נקרא יין חי ויין חי ניקח יוד כבבקה של מילוי רביעי, שזה גמטריה בן, שמילואו יוד ובדלת, היי היי, ובב היי היי, שעולה 52, ובמילוי הזה של הוויה רביעית יש סך הכל שלוש ובבים. ובבין, שלושה בבין, הם בגמטריה 18, ש18 זה גמטריה חי. ואם ניקח אותם 18, חוץ ממה שהם נרשמים במילואם בהוויה של בן, אז יצא גמטריה יין, זה ראשית כל. כלומר, הוויה של בן יחד עם השלוש בבין שבתוכה, נכפיל את הבבין שוב, יצא גמטריה יין, 70. ואותם 13 הנוספים על בן, אותם 18 הנוספים על בן, הן שלושה ווין שצריכים מיתוק.
כי רק בבן יש את אותם שלושה ובים. בשם בן הוא צריך המתקה, יש שייך בו המתקה, צריך להמתיק, כי זה מבחינת מלכות. והמתקה תהיה באופן הזה שיהפך הבחינה של בן וחי לחמישה ידות, שהידות כל אות ה' אפשר לכתוב אותה במילוי של ד' י', ה' יש לה ד', חלק הראשון של הגדול של האות ה', וחלק הפנימי של אות ה' זה י'. אז אם נרשום כל ה' באופן כזה של ד' וי' קטן, אז יהיה לנו חמישה ידות. פעמיים יש לנו את השמות ה' של ההוויה, וכל הוויה נרשמת בשתי ה', כל ה' נרשמת בשני ה', אז יש לנו יד ועוד יד של ה' האחרונה, ויד ועוד יד של ה' הראשונה, זה ארבע ידות, ועוד י' ו' ד', יש לנו מהד' ומה' עוד יד, סך הכל חמישה ידות. אז אנחנו חוזרים, י' כו' כשל מילוי 52, נרשם י' ו' ד', ה' ה' ו' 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 ה'. סך הכל יש לנו בהוויה הזו שלוש ווים, ואנחנו עכשיו ממתקים לחמישה ידות באופן הזה שכל ה' אנחנו רושמים אותה כי' ד', אז יש לנו חמש, יש לנו ארבע פעמים י' ד', ועוד י' ד' חמישית של המילה י', יש לנו חמישה ידות. חמישה ידות כל יד זה מלשון י', וכל י' זה עשרה, וכל עשרה ירמוז ליוד כבב כשל מילוי ממי, שיוד כבב כשל ממי זה יוד וב דלת, ה' א' וב א' וב ו' א'. אז ממילא כל אחד זה עשרה, וממי זה כבר מיתוק. אז ממילא על ידי שמוזג וממתיק לחמישה ידות, אז ממתיק את השלוש ובים של בן. הבינו הדברים בישיבה? כל פנים, מי שלא הבין, ישמע את זה חזרה, ואם ישמע, יוכל להוציא מתוך הדברים. זה כדי שיהיה משהו, עניין שלם, אמנם חסר הרבה, אבל יהיה בו איזה נקודה של מצד השלמות בנושא של מזיגה. שנאמר אצלנו בישיבה הקדושה לתוספת, שבאופן הזה כשממתיק הגבורות של היין בחסדים של המים, יכול גם ממש לעשות את מעשיו מקוונים, ששופך המים בשלוש פעמים, שופך בכוונה להמתיק את השלוש ובים. אז ממתיק וב ראשונה בחמש ידות, ובב שנייה בחמש ידות, ובב שלישית בחמש ידות. אז ממילא זה יהיה מעשה קשור לכוונה, זה מה שיש תועלת בכוונה השלישית. אמנם לא הובא כזה בארי הקדוש ולא בשום מקום, אבל יש כך לבאר את הנושא הזה, לפרט בכוונה שקשורה למעשה את העניין הזה של המזיגה. אז זה עניין אחד בעניין יין מזוג. כשדיברנו עניין אחד שיש עידור, אחד מעשרה דברים שמהדרים בכוס, שנאמרו על הכוס למזוג את המים ביין, יש בזה עידור לכולה אלמה, כמה למזוג, ראינו באריזה על במשהו, ובאנו מצד הלכה, תעולה תמיד שמחמיר מאוד, שאפילו אם יש מים מעט, זה כבר מאבד ברכת בורא פרי הגפן, ומילה לא שייך מעט, רק כמעט של האריזה, של נקודות ממש, לדעת העולה תמיד, על דעתו אמרו הפוסקים צריך עיון. דעת פרי מגדים שצריך שיהיה יין, כלומר צריך שיהיה מים לא יותר מיין, שכף החיים אמר אפילו 50-50, הפוסקים, רוב הפוסקים אמרו לפחות 51% יין. דעת המחבר שצריך לפחות שיהיה
חלק רביעי מתוך שלושה בעיינות שלהם חזקים. יכול להיות גם בעיינות שלנו אם הם חזקים, כמו בסוף עונת הבציר, מה שאמר הרב בן ציון אבא שאול. לדעת האשכנזים ביין ממש מספיק 17%. אמנם גם לאשכנזים אמרנו שיש לחוש לדברי הפרי מגדים. אם הרמה והמחבר חולקים, זה לדעת הספרדים, לדעת משנה ברורה לא חולקים. במילה להלכה צריך שהיין יהיה או כמו המחבר, חלק אחד רביעי הוא חזק, או כמה שיהיה מצטרך לצורך הטעם, ועל פי רוב 51% יין מספיק. אז אם כן, זה כשמתחילים לדבר על יין, מיד יש מקום לדבר על יין, כמה הוא צריך להיות מזוג. שזה דבר ראשון שעושים, שמוזגים. אבל נושא היום שנהיה רחב מאוד, שרוב יינות שלנו הם מבושלים, מיד צריך לבוא ולדבר על הלכות של יין מבושל. כשאמרנו שיין מבושל, מדבר עליו המחבר בסימן רשבית, סעיף א', שהמחבר אומר שיין מבושל מברך עליו בואי פרי הגפן, וכפי שדיברנו קודם, זה איננו כדעת תריף בתשובה והרמב״ם בהלכות שבת, פרק כ"ט, הלכה י"ד, שדעתם שיין מבושל מברך שהכל. ושאלנו האם גם כנגד המחבר הוא מספק ברכות להקל. ובאמת החידה, בחיים שאל, בחלק ב', סימן ט"ו, וגם בברכי יוסף סימן זין, ועוד פוסקים רבים, כמו הבן איש חי באף פעלים, חלק ב' סימן כ"ח, זה המקום הנכון, אומרים שגם כנגד מרן, אומרים ספק ברכות להקל. אם אלה נשאלת השאלה, אז גם יין מבושל לא תהיה ברכתו בואי פרי הגפן. גם כנגד מרן, אומרים ספק ברכות להקל, בשב ואל תעשה. מה הפירוש? בשב ואל תעשה. אם מרן אומר שדבר אסור, אתה לא יכול לבוא ולהגיד כנגד מרן שום דבר. אבל אם מרן אומר תעשה, תקום ותברך הגפן, למשל, תקום ותעשה, תברך איזה ברכה, ויש חולקים על דברי מרן, אומרים גם כנגד מרן, בשב ואל תעשה, ספק ברכות להקל. נביא דוגמה לדבר. התורה הקדושה אומרת לתקוע בשופר בראש השנה, תקעו בחודש שופר. וחז"ל אמרו שיש איסור דלדול. ועל כן בשבת, מכוח דברי חז"ל, מקיימים את דבריהם בשב ואל תעשה אפילו כנגד התורה הקדושה. התורה אומרת, תתקעו בחודש שופר, באו חז"ל מדברים על טלטול, שב ואל תעשה. וגם כנגד מרן, אם מרן אומר תעשה, זה לא מסתדר עם דברים שחולקים עליו הפוסקים, אז גם כנגד מרן, אם מרן אומר תעשה, אם מרן אומר אל תעשה, אתה לא יכול לומר חולקים עליו, אז אני כן אעשה, כי מרן זה, נקרא לזה מרא דאתרא, נקרא לזה כל עניין שלא זזים ולא נוטים קו מדעת מרן בשום פנים ואופן. אבל נוטים קו כנגד דעת מרן, בשב ואל תעשה. והחידה אומר, בספק ברכות להקל, ולא רק החידה, כל גם ראינו רבי אליעזר פאפו בחסד לאלפים, בסימן רשת ט"ו, אומר, נקוט כלל בידך, ספק ברכות להקל גם כנגד מרן. ואם יש מנהג, אתה יכול לתפוס המנהג. אז גם כנגד מרן, יש את הכלל שספק ברכות להקל בשב ואל תעשה. אז אם כן, נשאלת השאלה לגבי יין מבושל, שיש לנו דעת תריף בתשובה, ודעת הרמב״ם שברכתו שהכל, ומרן אומר בואי פרי הגפן, שב ואל תעשה, ונאמר שלא יברך בואי פרי הגפן. אבל זה אינו. הם מברכים בואי פרי הגפן לכולם. אמנם יש מקום להחמיר, להדר אחרי יין שאינו מבושל, אבל כולם, יש כזה מקום להחמיר, יש מקום כזה לחומרה, תכף נגיד גם מדוע ומתי אין מקום לחומרה להדר אחרי יין שאינו מבושל.
אבל יש לנו דברי מרן, ומברכים על יין מבושל בועד פרי הגפן, ולא חוששים מצה ספק ברכות להקל. מדוע? אז נגיד בזה כמה כללים. מובא בפוסקים האחרונים. כשספק ברכות להקל בברכות, אומרים גם כנגד מרן, בשב ואל תעשה, זה דווקא אם לדעת החולקים דברי מרן לא יועילו אפילו בברכה בדיעבד, אבל איפה שיש חולקים על מרן, אבל דעת מרן היא תהיה ברכה בדיעבד, לא אומרים בכהגבנה ספק ברכות להקל כנגד מרן בשום פנים באופן. כלומר, אם יש חולקים שדעתם שדברי מרן לא יועילו אפילו בדיעבד, בכהגבנה אומרים כנגד מרן ספק ברכות להקל בשב ואל תעשה. אבל מתי שדברי מרן על כל פנים בדיעבד יוצא בזה ידי חובה, כפי שידוע שעל ענבים אפילו אם בערך בורא פרי הגפן יצא ידי חובה. קל וחומר על יין מבושל. ונוסיף ונאמר, ובפרט שהברכה שאומר מרן היא מבוררת יותר. זה, לא, זה ממש לכתחילה של לכתחילה. שהרי מילת הברכה הגפן מבוררת ביותר על דבר שהוא באמת הגפן רק מבושל. כיוון דעתין הלאחי נאמר עוד דבר בנושא הזה של ספק ברכות להקל, שהוא הביאו באחרוני הפוסקים, הביאו דעת רבי משה מגוז מספר ויען משה, הביאו אותו גם ביבי עומר, הביאו אותו עוד, ששייך להתחיל לדבר כנגד מרן ספק ברכות להקל בשב ואל תעשה, בתנאי שהסברה והדעה שמביאים כנגד מרן לא ראה אותה מרן, שזה עוד נושא גדול, ואם ראה אותה מרן ייתכן שהיה שומע לה. כי מרן לכאורה יש לו דין של מרא דאתרא של ארץ ישראל. כלומר, מה אנחנו באים לומר כאן? אין דבר שאין בו מחלוקת, ואין ברכה שאין עליה מחלוקת. אם ספק ברכות להקל, בסוף לא נברך על כלום. אמנם אמרו בזה כלל, שאם יש רק פוסק אחד שמפקפק, באופן כללי לעולם לא משתמשים עם פוסק אחד, ואומרים ספק ברכות להקל. זה כלל, עוד כלל נוסף שצריך לדעת. אבל אם יש יותר מאחד, כבר נגיד ספק ברכות להקל. אז אם כן לא נברך על כלום. חס ושלום. כלומר, כל הברכות יהיו בעייתיות. או שנגיד נברך על הכל שהכל. מספק. ספק ברכות להקל. אז לכן יש לנו דין של מרן, מרא דאתרא. ומרא דאתרא, אם חלק על מי שחלק, דעתנו כדעת מרא דאתרא. אבל אם בא הסברה שאפשר שמרן לא ראה אותה. וכאגבנה, אמרינן גם כנגד מרן, אם יש יותר מפוסק אחד, ספק ברכות להקל. בשב ואל תעשה. ובמושג ספק ברכות להקל יש מיד להוסיף ולומר ולחדד, ומשוני בין המושג ספק הדרבנן לכולה לבין ספק ברכות להקל. אז יש פוסקים שאומרים שאין שוני, אין כזה מושג בכלל ספק ברכות להקל. אין כזה מושג. פירוש ספק ברכות להקל, ספק הדרבנן לכולה. אבל לא כך הובא בפוסקים. הובא בפוסקים הגדרה של ספק ברכות להקל באופן כזה. הובא במכתב לדוד, דוד פרדו, ובמכתב לחזקיהו, סימן י' וסימן י' א' ועוד ועוד ספרים, הובא הגדרה של ספק ברכות להקל, הגדרה כזו. שספק הדרבנן ואמרינן לכולה, ידוע שהמחמיר תבוא עליו ברכה וניתן להחמיר, ואילו בספק ברכות להקל לא יכול להחמיר בשום פנים. ספק ברכות להקל זה רק לכולה, וכבר אומר זה אחידה במחזיק ברכה בסימן ד' בעוד ג'
שספק ברכות להקל זה אך ורק לכולה. ספק ברכות להקל אך ורק לכולה, לא כמו ספק הדרבנן לכולה שיכול להחמיר. ספק הדרבנן כזה בספק ברכות זה לא כספק הדרבנן, אלא זה אך ורק לכולה. ואין המחמיר תבוא אליו ברכה. אמנם הפני ישוע אומר בדף י' ב' על תוספות דיבוע מתחיל לב, תוספות דיבוע מתחיל כל פנים, בדף י' ב' אומר הפני ישוע על דיבוע תוספות שם שספק ברכות להקל, אבל אם רוצה להחמיר יכול לדעת יחידה. וגם בחיי אדם, בנשמת אדם, מביא בכללים, בכללים, מביא שזה דעת התוספות ודעת הרן, מביא כמה דעות שלדעתו, הוא מסביר אותם באופן הזה, שספק ברכות להקל, ניתן לו להקל, אבל אם רוצה יכול להחמיר, זה לא מסתדר עם הרבה הרבה עניינים. אבל כל פנים אנחנו מזכירים שיש כזה שיטה. אבל דעת רובה דרובה, ספק ברכות להקל, אך ורק לכולה. אין המחמיר תבוא לברכה, אסור להחמיר. ומי שרוצה להחמיר, ייתכן אפילו שעובר על איסור הדאורייתא. לדעת הרמב״ם עובר על איסור שלא תישא, כפי שאמר רב מנוח, שהובא בהלכה ה' בסימן ה' סעיף י"ג, כידוע שמפורסם פה הרבה דבר רב מנוח האלו, שהחידה אומר שזה דעת השולחן ערוך כדבריו כפשוטם, שמי שמברך על מקום שיש עליו ספק, הרי הוא עובר על איסור לא תישא. שם השם אלוקיך על השב, איסור מעשרת הדיברות, איסור דאורייתא. לדעת החידה זה דעתו גם של המחבר, שמי שעובר ובכל זאת מברך בדבר שהוא ספק, עובר על איסור לא תיסע. עמדם דעת הרן ותוספות במסכת ראש השנה בדף למד ג' שמי שמברך רק ברכה שהיא לא מותמת, לא עובר על איסור לא תישא, רק איסור אחר. אבל דעת הרמב״ם והחידה אומר שזה דעת המחבר, ברכה מיותרת זה איסור מהתורה שלא תישא. ואם כן גם כן נרוויח כאן עוד קושייה. יש שיקשו על המחבר, קשו כזה קושייה כללית. אמרו מאיפה, אמרנו הרי שהחידה אומר שגם כנגד המחבר אמרינה נספק ברכות להקל בשב ואל תעשה. אם דעת המחבר כמו שאומר החידה שאיסור לא תישא הוא דאורייתא, אם המחבר אומר דעתו שאיסור לא תישא דאורייתא ואומר לך על דבר תברך, מה אתה בא להתחכם ולהגיד גם כנגד המחבר ספק ברכות להקל? כי איסור לא תישא הוא גדול. המחבר ידע שאיסור לא תישא הוא גדול, המחבר דעתו שאיסור לא תישא הוא דאורייתא. אם בכל זאת הוא אמר תברך, מה אתה אומר כנגדו ספק ברכות להקל? אם הוא יודע את החומרה, את איסור לא תישא, ודעתו לברך, תברך. אל תחמיר יותר מהמחבר. הקושיה הזו היא חזקה ונכונה. והתירוץ יהיה כפי שדיברנו קודם, שכנגד המחבר אומרים ספק ברכות להקל רק בסברה שהמחבר לא ראה. אם המחבר ראה, סומכים עליו, יודעים שהוא ידע את חומרת האיסור, כי דעת אחידה, שדעת המחבר, שהאיסור שלא תישא הוא דאורייתא בברכות. עוד יש לבדל את ספק ברכות להקל מספק הדרבנן לכולה. באופן הזה, שספק הדרבנן לכולה, רק אם יש ספק שקול, יש מחלוקת, בפוסקים, חצי פוסקים אומרים להחמיר, חצי פוסקים אומרים לאסור, אז יש כאן ספק שקול, אז ספק דרבנן לכולה. אבל אם רוב הפוסקים אומרים להחמיר ומיעוט פוסקים אומרים להקל, ספק כזה לחומרה. ספק דרבנן זה רק בספק שקול, כידוע מכל ספרים, כל פוסקים. שיש לנו ספק בברכות, אפילו שיש לך רוב פוסקים אומרים להחמיר ומיעוט, רק לא שתיים, אומרים להקל, אנחנו כבר אומרים ספק ברכות להקל. חבוד. לא, אמרנו שיש את האיסור לטיסה, אפשר לומר לצד שני, שגמר אומרת, כל אדם של מי שאוכל בלי לברך, כאילו מה, זה גם זה מדאורייתא שלא תגנוב, כאילו. כנגד הרמב"ם. אנחנו נענה על זה, הערה טובה.
בכבוד. להם אין הרבה זמן לשאול, ניתן להם. בכבוד. שלום. שלום עליכם. לגבי ברכות שאמר הרב עכשיו, שאם רוב פוסקים... בכבוד. לגבי מה שהרב אמר, רוב פוסקים צורים לברך, ומאות פוסקים צורים לא לברך, אז שם אנחנו אומרים ספק ברכות. שם אנחנו ספק ברכות, ואנחנו לא מברכים. אמר רבי עכשיו, עשרה ראשונים הוא מברך, ו... כרגע יש מציאות שיש לנו ראשון אחד שאומר לא לברך, ושניים או שלושה ראשונים שספק דעתם. ספק דעתם בדבר הזה. אני עדיין לא ברור לי הדעת שלהם, וחי גם למה אנחנו עושים. כלומר, יש לכם עשרה אומרים, מה? יש עשרה ראשונים, תן דוגמה היום, עכשיו, במעין שלוש. עשרה ראשונים אומרים שזה דעורי. פרחה מעין שלוש עם ספק דרך ולא דרך. יש לנו את הסמג שאומר לא לברך, ויש לנו את דעת הרמב״ם, דעת רבנו יונה, ששם אנחנו לא יודעים את דעתו, רק אבל ההבדל פה, ההבדל פה הוא מהותי ביותר, כי יש הבדל בספק דרבנן שהוא מוסכם שהוא דרבנן, זה דבר אחד, אבל אם עצם הברכה, אם יש עליה ספק אם היא דאורייתא, זה כבר ספק הדאורייתא לחומרה, וממילא שונה כל הנידון. אנחנו מדברים על דבר שהוא מוסכם דרבנן, ספק דרבנן לכולה. אבל דבר שהוא לא מוסכם, אם הוא עצמו דאורייתא או לא דאורייתא, פה כבר זה נידון אחר. שהנידון אצלכם זה ספק דאורייתא, אם דאורייתא או לא, ואז לחומרה. הנידון הוא שונה. אתה מדבר על ברכת המזון, אני מבין. לא, על מעין שלוש. מעין שלוש. מעין שלוש. כן. ושם המערב פסק. לא לברך, לא לחזור לברך. ונכון שיש פה ספק דאורייתא, ספק דרבנן, אבל לצד שיש לי אחד ראשון שאומר שזה דרבנן ודאי, ומרן סובר בדעת הרמב״ם, שגם אומר דרבנן, אבל זה ספק מדברי הרמב״ם, אפשר להסביר אותו אחרת. ושם ראינו שמרן הוא פסק לא לחזור לברך. אז גם כשיש לי ראשון אחד, שסובר דבר מסוים. הנידון שאתם מעלים הוא נידון חשוב וצריך לתת עליו את הדעת. וטוב, זה נידון טוב, צריכים לתת עליו את הדעת. אם יצא השם בלי נדר בזמן אחר ונשתדל לשלוח לכם תשובה. אבל בענייננו שלנו, האם יש מי שרוצה לשאול או לחדד, הדברים מובנים עד כאן? הדברים מובנים, כן. אנחנו נרצה שם להמשיך עוד, כי כבר גם אנחנו בזמן מאוחר מאוד, רוצים להספיק עוד כמה דברים עיקריים ובסיסיים בכללים האלו של ספק ברכות להקל. שיהיה לנו את הכללים בכך, כדי שיהיה אחר כך עם אותם כללים יהיה קל להשתמש בנושאים רבים. כלל נוסף אנחנו רוצים להביא. כשיש לנו ספק בברכות, אבל יש מנהג. אז בקריאי גבנה לא אמרינן ספק ברכות להקל כנגד מנהג. נוכל לומר זה אפילו בברכת בורא פרי גפן על יין מבושל שכבר נהגו העם. לא צריכים להגיע עד זה, כי כבר יש לנו את הפסיקה של המחבר כפי שדיברנו וכו'. אז גם עלינו לדעת הנושא הזה של מנהג, שלא אמרינן ספק ברכות להקל כנגד מנהג. בוודאי שצריך שיהיה מנהג ותיקין ולא איזשהו מנהג שמישהו ככה יתרגל לחיות בטעות. יש נידון בבן איש חי ברב פעלים בחלק ב' סימן ממזיין.
אם אומרים ספק ברכות להקל כנגד אריזל. אז דעת בן איש חי לא אומרים ספק ברכות להקל כנגד דברי הארי הקדוש, ודעת אחרוני הפוסקים שלא בשמיים, מה זה משנה ארי או פוסק אחר. צריך לדעת אלה שמיידרים אחרי דברי בן איש חי לדעת העניין הזה. חברה גם בברכת הטוב והאמיתי, שלא צריך, היה צריך לדקדק יותר, שדעת אריזל דווקא היא הבאנו דעת הכף החיים שהטוב והאמיתי שייכת רק בסעודה, והבאנו דעות אחרים, והבאנו האור לציון בחלק בית סעיפיות בית, שאומר שחזק שלא רק בשלוח סעודה וגם בדברי דברי המשנה ברורה ועוד פוסקים. אבל ראינו בדברי הרי הקדוש, הוא משייך ברכת הטוב האמיתי ומדוקדק בדבריו דווקא בתוך סעודה. זה לא צריך לציין את זה. בכבוד. כבוד הרב, לגבי יין מבושל, היום, שבאמת עושים אותו, מביאים אותו למצב של 85 מעלות, האם זה חשי מבושל? הרב סובר שזה נקרא מבושל? אף על פי שהם כותבים על המקבור מבושל, אבל אנחנו רואים שזה משתבח, וחלק מהעניין זה שהוא גם לא נחסר. חלק מהעניין? האם זה, שהוא לא נחסר, הרי הבישול שלו, של אז, היה בישול בסיר, הולכים, משלים. לא כמו היום, עושים אותם בלתיים סגורים, אטומים. כלומר, אתם שואלים, מה כוונה? אז תוך כדי קושייה הזו שאתם מקשים, נביא עוד תירוץ ליישב דברי מרן באופן כזה. הבאנו דעת הרמב״ם בחוד שבת רכבתי תלך י' ד' ועריף בתשובה שהיה מרושב ברכתו של יעקב. אבל צריך לדעת שדעת המאירי במסכת נזיר בדף נ"ט חושבים, ודעת התשבץ בסימן פ"א כאן, שהפירוש מבושל זה מבושל עד שנעשה כדבש סמיך, בישול מאוד מאוד חזק. אז ממילא כשהמחבר אומר לברך בורא פרי גפן, יש לנו מקום שמובא כזה של דעה בפסקים להסתמך על המחבר מספק ספקה לאלו שאומרים שמברכים שהכל כנגדם. פירוש ספק אחד, אולי הלכה כרוב, אמנם יש פה את הריב והרמב״ם שדעתם שמברך שהכל על מבושל, אבל דעת רוב פוסקים שהמחבר יסתמך עליהם, וגם אחרי המחבר יש פוסקים לרוב שדעתם מברך בורא פרי הגפן. יש לנו צד אחד כנגד הריב והרמב״ם לפסוק כרוב, וגם אם תגיד שמשום מה פה יש באיזה בעייתיות ברוב, מאיזושהי סיבה, אז שמה מה שהתכוונו, הריף והרמב״ם מבושל, הכוונה מבושל, כמו שאומר המאירי והתשבץ, שזה מבושל עד שיהיה ממש סמיך כדבש. אז ממילא עוד סיבה לברך כדברי המחבר, מצד ספק ספקה, וממילא לך יעלה תשובה, מהי הדעה הזו של מבושל, שמבושל כל כך הרבה, שזה דעתו באמת של המאירי והתשבץ, שמדובר על כזה בישול. וממילא, בגלל שיש אפשרות שמדובר בכזה בישול, יש לך עוד סיבה לתפוס את דברי מרן, כי דברי החולקים אפשר שהם, מי שחושב שמבושל הכוונה בישול רגיל, ייתכן שהוא טועה, שדעת אותם ראשונים שצריך שיהיה בישול כל כך גדול, שרק אז ייפול לברכת שהכול. ממילא, טוב שהזכרתם זה. של היום זה לא מבושל. רוב היינות היום הם לא מבושלים. בספק ספק
עניין של בישול לירידת הברכה, ספק. אתה רוצה להגיע לשאול מכאן על יין נסך? נפקא מינה, הרבה בחוץ לארץ, שזה נפקא מינה שאומרים שזה מושל על השולחן, כתוב על הבקבוק, ולא חוששים שאמרו אותם, אז נפקא מינה, לחשוש את הדבר. יש מקום להבחן באמת בין מפוסטר למבושל, אבל זה לא המקום לקבוע בדיוק את מידות המעלות של פסטור, שבהם קבעו חכמים שזה כבר נחשב כמבושל, שיש אמור כבר מ-88 מעלות, כבר יחשב מבושל. עניין של יין נסך לבישול זה שהעובדי עבודה זרה לא נוהגים לנסך יין שעבר איזשהו תהליך, שהתהליך יכול להיות גם פסטור. הם נוהגים לנסך יין שהוא חי. אז ממילא גם פסטור אפשר שהוא בכלל בישול. השאלה כמה פסטור. אפשר שגם מעט פסטור. אז שמעו שבאמת 88 מעלות, שזה באמת מה שקבע אותו מדען, אותו פסטר, קראו לו, אותו מדען צרפתי, זה בעצם הדרגות של הפסטור שהוא קבע, שזה מינימום, 88. אז ממילא זה בערך מה שמפסטרים, ועל פי רוב זה נקרא מבושל. בעניין של יין נסך באמת, אמרנו בתחילת דברינו שיש מקום להדר אחרי יין שאינו מזוג, יין שאינו מבושל. למחמת שיש, בכל אופן יש מחלוקת, הריף והרמב״ם, ויש שלמדו שלא צריכים כזה בישול כמו שהמאירי למד. אז יש מקום להדר אחרי יין שאינו מבושל. אבל מצד שני, דיברנו שאז זה יכול להיווצר בעיה גדולה של יין נסך. ועל כן, מי שיש לו איזה חשש שהיין שאינו מבושל, שאומנם יש עליו עידור לקידוש, ויש עליו עידור לברכת בורא פרי הגפן מכל סוג, לא רק קידוש. אז החומרה הזו תוליד לו ספקות של יין נסך. אז יש להימנע מהחומרה הזו. לא שווה להחמיר בדבר שהמחבר אמר עליו בצורה ברורה שברכתו בורא פרי הגפן, ולהיכנס לספקות של יין נסך. ובפרט שמצויים בעוונות הרבים בעיה של מחללי שבת, שגם זה נחשב לפחות כיין נסך של, של, של מוסלמי, להבדיל אלפי הבדלות, להבדיל בין הטהור לטמא. ויש שהקלו במחללי שבת שמתפללים בשבת קודש, כלומר אלו שעושים קידוש בבית כנסת ומצויים שם אנשים שאפשר שהם עוד לא שומרים שבת, אבל על כל פנים מתפללים בשבת, לדעת איזה פוסקים שיש להקל בהם, כי מאמינים על כל פנים בעיקרי הבריאה. אז מה שעולה מדברים, החומרה שאמרנו שבכל אופן יש להחמיר על דברי המחבר, יין שאינו מבושל, יכול לבוא מזה לידי טעות ולידי מכשול במקום שיש אנשים שלא שומרים שבת או גויים. על כן יכול לכתחילה להימנע מאותה חומרה שיש בה אפשרות למכשול. עוד אמר. בכבוד. לגבי הטעם של יין נסך, לא היו לוקחים את היין מבושל לעבודה זרה מטעם שהוא ירד בערך שלו, הוא איבד את המהות שלו, העילוי שלו. היום הם מעלים ומרימים את המדרגה של היין על ידי הבישול גופה. יכול להיות שהיום, אם זה באמת ייחוד לעבודה זרה, גופה את המבושל הם יקחו. אז באמת הראש אומר סברה כזו, שהזכרנו אותה גם כאן, הוא שומר כל מה שאין יין נסך על יין מבושל, בגלל שלא היו נוהגים לעשות יין מבושל. אבל היום בזמננו, לפי דברי הראש האלו, שהסיבה שאין יין נסך ביין מבושל, כי לא נוהגים לבשל יין, לכן אין בזה, רוב ינות הם לא מבושלים, לכן לא אמרו על יין מבושל. היום בזמננו שרוב ינות מבושלים, אז משמע שרק ינות מבושלים יהיו יין נסך. ועל כל פנים דעת הראש היא דעת יחידה, ולא אין הלכה כמותו. כל פנים, אם יש לנו תורה אחת, שבין אם יש היום עובדי עבודה זרה, בין אם אין היום עובדי עבודה זרה, כאילו מי שהם בכלל ענף של עובדי עבודה זרה ואביזרה היו, שזה בני סב, הם נחשבים מנסחי עינות,
של עובדי עבודה זרה, ובני ישמעאל נחשבים מנסחי ינות מסוג אחר של יין ש, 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 שיש בזה הלכות שונות, שמותר בענה, והניצוק לא פוסל את ה, מה שנשאר בבקבוק, אבל מה שגם שמענו, שיש עד היום במזרח מנסחי ינות למיניהם. יין שמזג ממנו מחלל שבת, יש בעיה ביין המזוג. כשפתח כבר לא יודעים אם מזג או לא מזג, וכבר כשפתח לא יודעים על היין הזה, ולכן כבר זה נקרא סתם יין שיש בו בעיה על קושי עם זה. הבקבוק עצמו הוא קשר, כלומר אנחנו רוצים לדייק יותר. אם מזגו ולא יודעים אם מזג, ייתכן שזה מחלל שבת, זה בעיה. אם לא מזגו, ורואים, אם לא מזגו, אז אם אדם מחלל שבת פתח את הבקבוק ועדיין לא מזגו ממנו, אז גם כן יש מקום להקל. יש מקום להקל. כלומר, אם מחלל שבת פתח את הבקבוק, אז נגיד בזה על החבורה. אם מבני עשיו פתח את הבקבוק ואפשר שמזג ממנו, אז, ואנחנו לא יודעים שהוא לא מזג ממנו, ברור, אז הכל אסור בענה. אסור בענה, אם מחלל שבת פתח את הבקבוק, מה שמזג אסור באכילה. אבל מה שמזג מותר אפילו בענה. נשאר מה שנשאר בבקבוק, אם מחלל שבת פתח אותו, מותר באכילה, מותר בשתייה, בענה והכל. אתה מבין? אז נגיד בזה אולי סדר הלכות מקוצר בכל הנושא של יין נסך. יש הבדל בין יין נסך של שמזג ממנו מבני עשיו ליין נסך שמזג ממנו מבני ישמעאל. בני ישמעאל וישראל שמחלל שבת בפרסיה, אז יש להם אותם דינים. מחלל שבת ובני ישמעאל יש להם אותם דינים לגבי יין נסך. אמרנו רק שלגבי מחלל שבת, אם הוא מתפלל בשבת, יש בזה מה לדון עוד. יש כאלה מקלים. והעניין הוא כזה, יין שמזגו ממנו, אם מבני עשיו מזגו ממנו, גם מה שיש בבקבוק וגם מה שיש בכוס, הכל אסור בשתייה ובענה. אם מישהו מבני ישמעאל מזג, או להבדיל מחלל שבת, מה שמזוג אסור בשתייה ומותר בענה, ושאר הבקבוק מותר בשתייה. זהו, זה בעצם קיצור של ההלכות האלו בכלליות שבכלליות. לעומת זאת, יין מבושל אינו בכלל יין נסך. אמנם שהיום זה הרוב מבושל, לא תפסו את דעת הראש ההיא גם שהזכרנו. יין מזוג אין בו שום, הוא נחשב יין נסך לכל דבר, אין בו שום שינוי מיין שאינו מזוג. זה עיקר הדינים בקצרה שבקצרה, עיקר הלכות של יין נסך. חבוד. לא, יהודי מחמת שהסכנה, אם הוא לא יודע, אז הסכנה זה שידבק ביהודי הכשר, ואז יגרום לו לכל מיני חטאים בביתו. אז הוא אומר לה, אם זה הסיבה, אז גם הוא צריך להרחיק אותו, כי הוא לא יודע, זה יכול גם לגרום, יש מצווה לקרב אותו. אבל אם הוא יכול לגרום לחטאים בביתו, זו אותה סיבה שאסור מבני ישמעאל לקרב, כי אין אצלם עבודה זרה, אבל זה משום איסור חתנות. ואיסור חתנות ישנו גם בישראל שלא ראוי לחתנות. מחמת זה שהוא לא שומר על עיקרי הדת. אסור להתחתן עם אדם שלא שומר על עיקרי הדת. מי שמחלל שבת, אסור להתחתן איתו. אם אותו אדם הוא מחלל שבת באסתר, אז מאיפה נדע? אם הוא, אז זה רק מחלל שבת בפרסיה. אז מה נדע אם הוא מחלל שבת בפרסיה? אם הוא נדיק עכשיו מסית אש וראו אותו אנשים, שבת, מפרסיה, כן.
בכבוד. יש מי שעוד רוצה לשאול בנושא זה? כבר נכנס יין יצא סוד, ויש יין המשומר בענבה. די שהיין יש לו עניינים גדולים לנשגבים, אבל יש פה גם דברים ארציים ביותר שהזכרנו כאן, שכשנוח נטע קרן במלאך, זה דבר שאנחנו אוהבים לחזור ולחזור, במלאך ושחט כבש ושחט אריה ושחט חזיר. אדם מתחיל לשתות יין ככבש, חצוב, וקצת כבש ככה, כבש ראשו למטה. אחרי ששותה קצת, הופך להיות אריה. אם פרש טוב, זה כבר טוב, שיהיה אריה זה עוד בסדר. אבל אחר כך, אם ממשיך לשתות, הופך ונהיה חזיר. אז היין הוא טוב, אם הוא במידה. כל פנים, כל דברים אלו מביאים אותנו לסיים, בפרט שאנחנו ביום חמישי ובשבת קודש, ורוב ישראל מקדשים על מיץ ענבים. מיץ ענבים, מה שמוגדר במחבר בסימן רשעין בית, יין מגיתו. וכמו שאומר המחבר, סוחט אדם אשכול ענבים, ואומר עליו קידוש היום, משמע שמיד שחט ומיד בירך. יש לנו ראיה מאדם הראשון, ש... נשאיר אדם הראשון. כל פנים, יין מגיתו, מברך עליו בורא פרי הגפן, אומר המחבר. והרי הגמרא כבר, בדף למדי, למדנו שמה שמברך על יין בורא פרי הגפן, כי יין סייד ומשמח. אז יין שתכף ומיד, תכף לעשייה, השתייה, לפי איך שהסברנו קודם, אלכוהול נעשה מכוח הריקבון והציסה. פה איזה ציסה ואיזה ריקבון הייתה. נחשב ממש לכאורה, זה לא שונה ממיץ תפוזים, או כל מיץ תפוחים, או כל מיץ פירות. אז איך סוחט אדם אשכול ענבים ואומר עליו קידוש היום? ומיץ ענבים שלנו, שאין בו גם כן לכאורה, שהוא לא סועד ולא משמח, לכאורה. איך יגיד עליו אדם קידוש? איך יברך עליו אדם בועי פרי הגפן? כל המעלה של יין, שתקנו לו ברכה, כי היין הוא סועד ומשמח. אם זה לא יין, רק מיץ, הוא לא סועד ולא משמח. מתיר גדול של המיץ ענבים זה הרב שלמה זלמן אוירבך, זכרונו לברכה, במנחת שלמה, בסימן ד', ומנחת יצחק בחלק ח', סימן י' ד'. שהם נגעו בנושא הזה של מיץ ענבים בהרחבה גדולה מאוד. יש טענה כזו, למד שאיך שהיין נסחט, אז הוא ראוי להיות, איך הכוונה, איך שהענבים נסחטו, איך שהמיץ הענבים נסחט, הוא ראוי להיות יין. יש אפשרויות שיכולים לגרום לו, אנחנו נגיד קודם איך עושים מיץ ענבים. מיץ ענבים, סוחטים את הענבים, אם זה יין מגיתו, עשו עליו רק סחטו אותם, זה יין מגיתו, מברכים עליהם בעוד זרי גפן. לכאורה הם לא סועדים ולא מסמכים. אז אנחנו כבר שואלנו שאלה, למה על יין מגיתו שרק נסחט, מברכים עליו בעוד פרי גפן. מיץ ענבים שבחנויות, סחטו את הענבים, או שהוסיפו להם חומרים שלא יהפכו להיות, שלא יהיה תסיסה, או שפסטרו אותם, שפסטור מעל דרגה מסוימת של חום גורם שהתסיסה לא תיווצר, או שבישלו אותם, הבישול גורם שהתסיסה לא תיווצר. כלומר, הבישול הורג את החיידקים שעל הקליפות, ואז לא יהיה תסיסה. החומר ששמים, הוא מונע את התסיסה הטבעית שאמורה לקרוא מאותם ענבים.
עכשיו את השאלה, איך מברכים על יין כזה, מיץ ענבים כזה, בואי פרי הגפן. הוא לא סועד ולא משמח. אנחנו פוסקים, מחמת שהמיץ ענבים הזה, מחמת שאיך שסחטו אותם יכל להתפתח להיות יין, אז זה היה ראוי להיות יין ברגע אחד אחרי הסחיטה, אז הוא קיבל שם יין. זה פשטות שבפשטות, דברי הפוסקים. דומה לכל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת. הוא היה ראוי להיות יין, אחרי שנסחט הענבים, אז גם אם אחר כך בישלו אותו, או שמו בו חומרים לכאו, על חומרים אנחנו עוד מדבר, הוא קיבל כבר שם יין ולא יורד ממנו שם יין. אם היה מצב שבישלו את הענבים לפני שסחטו אותם, אז לעולם לא היה מצב שיכול להיות יין, כי גם נמיץ ענבים לא יהיה ברכתו בעוד פרי גפן. כי צריך שיהיה איזה מצב שאם ישאירו את היין הזה הוא יתפתח להיות יין. אם לא היה כזה מצב, לעולם אין ברכתו בעוד פרי גפן. כולנו. יכול להיות מצב כזה? כן. אם בישלו את כל הענבים יחד, וכבר זה לא יכול לעולם להתפתח, אחר כך סחטו אותם. אז זה מיץ ענבים שלעולם לא היה לו שעת הכושר להיות יין. ואם יש מיץ ענבים שאין לו שעת הכושר להיות יין, אז מוסיפים לו אלכוהול, זה יהיה עיניים. כלומר, אבל אז זה לא יין, זה אלכוהול. זה לא יין, זה אלכוהול עם ענבים. אז זה יין. וכך כבר יש כל כך עושים יין. אז יש הרבה מה לדון בדבר כזה. אם אתם מדברים על... על איזה סוג אתם מדברים של מיץ ענבים? מה שנקרא בהגדרה הלכתית משוחזר? או שהאלה שקונים בבקבוקים, או שמוצאים בבית. אם כוונתכם מיץ ענבים משוחזר, אז ספק ברכות להקל בו לדעת הספרדים, ולא יהיה על הברכת בו, אמנם האשכנזים, כן. אחר כך נגיד איזו סברה שאומרת כך, שאחרי הכל אם יש לך יין ובסוף הוא טוב, אז זה גם יין ענבים וגם משמח, אז הוא טוב בסוף. יש כזה סברה, אבל היא לא תאמר על הכל. היא תאמר באיזה אופנים מסוימים. בלי נדל משתדל לגוע בזה, איפה היא שייכת. נתקלו בפרוק מצנבים, עושתו לו קצת אלכוהול, אם יהיה יין, אז... זה לא פשוט הדבר. לא פשוט הדבר. מה זה משוחזר? מה זה משוחזר? נדבר, אנחנו נמשיך על הלכות הכללים הפשוטים, ומשתדל להתפתח לאט לאט. אז יש לנו דברי האחרונים האלה שהזכרנו, מנחת שלמה ומנחת יצחק, שהענבים, שהיה להם, מיץ הענבים היה להם שעת הכושר להתפתח, קיבלו בשם גפן, וממילא ברכתם לא שרה ונשארת ברכת בועט פרי הגפן. יש נידון שהובא באחרונים, אחרוני זמננו, שהוא התפרסם בשם הרב אלישיב שיחיה, שהוא דן בנושא של הביא מהפוסקים בכנסת הגדולה בסימן א', והרדב"ז בסימן תשכ"ט בתשובה, שהם הכניסו חומרים ליין, וזה לא יכול עכשיו להמשיך להתפתח להיות יין, איבד את ברכת בועט פרי הגפן. כלומר, יש לנו סברה כללית, כל דבר שפעם היה ברכת בועט פרי הגפן, ברכתו קיבל ברכת בועט פרי הגפן, אפילו אם בישלו אותו וכדומה. אבל צריך לדעת שאם נדקדק היטב מה שעבר בישול או פסטור, יש לו אפשרות לחזור לברכת בועט פרי הגפן. מצד עצמו, לא אם יערבבו אותו, מצד עצמו, אם יתנו לו לצוס, הכוונה, ישימו אותו בתנאים של קלקול, יפתחו את הבקבוק, ישימו אותו במקום חם,
אז שוב פעם יתחיל בו ריקבון ויחזור בו אלכוהול. ויש שבדקו בהלכה ואמרו שלפעמים ביקבים יש מחסור ביין וצריכים מהיין, לוקחים מהמיץ ענבים שהוא כבר בישלו אותו, פותחים אותו קצת והוא הופך להיות מתאים לערבוב עם ינות. וזה לפעמים רואים מיץ ענבים שהתקלקל, מתחיל בו תסיסה. אז ממילא נהיה לנו דרגה כזו, נהיה לנו דרגה, אנחנו קודם מבינים שהיין מגיטו שרק נסחת הענבים, ברכתו בורא פרי הגפן, כי היה לו שעת הכושר. ועתיד להיות לו שעת הכושר, קיבל שם יין. יין מבושל ויין מפוסטר, היה לו שעת הכושר. עכשיו אין לו שעת הכושר, אבל הוא יכול לחזור לשעת הכושר אם ייתנו לו שוב פעם לצוס. לעומת זאת, יין שהוכנסו בו חומרים, החומרים מנעו ממנו כל אפשרות להיות אי פעם יין. אז כל הפסקים לא חילקו בין יין שהכניסו בו חומר או לא הכניסו בו חומר, היה לו שעת הכושר, זהו יין. גם אם יש בו חומרים. ככה משמע מדעת רוב הפסקים. לעומת זאת בא איזה פסקים אחרוני זמננו ואמרו שצריך לשנות בין יין שבישלו אותו ליין שהכניסו בו חומרים. והסמיכו דעתם על דברי הכנסת הגדולה והרדב"ז שיין שהכניסו בו חומרים לא יכול להיות יין, כבר ירד מברכת בורא פרי הגפן. לא בהכרח שדעת הרדב"ז ודעת הכנסת הגדולה כמותם, דעת הרדב"ז ודעת הכנסת הגדולה אפשר עוד ללמוד אותם בתוך דקדוק דבריהם לכאן ולכאן. אין זמן לזה. ומי שרוצה לראות איך אפשר ללמוד אותם לכאן ולכאן, נפתח במנחת יצחק בחלק חץ זמן יודלית. כן, אי אפשר לומר שיין שאין בו חומרים הוא הפסול לאדיה לברכת בורא פרי הגפן. אבל יש לנו על כל פנים דעות, כמו שהבאנו ישיב שהכריש את דעתו, שיין ששמו בו חומרים, הוא ירד, ירד ממנו אפשרות להיות אי פעם יין, מיץ ענבים כזה, אין ברכתו, ברכת בורא פרי הגפן. וכן, הדבר הזה טעון בדיקה, אבל מחמת שכל הפוסקים לא חילקו בין יין עם חומרים, למיץ ענבים עם חומרים, למיץ ענבים מבושל או מפוסטר, לדעת רוב הפוסקים מברכים על מיץ ענבים, בורא פרי הגפן, אם יש עליו הכשר, כלומר שהוא היה לו איזה פעם שעת הכושר. חבוד. אני מביא את הבן איש חי, שאומר דעתו נותן לחשבון נותן לשחק, אז הוא אמר שהוא מחמת שהוא לא העריך לזה, לא, הוא לא מצוות, אבל יש לכם פרשת מוטות, שהוא מדבר על פרשת מוטות. אמרנו פרשת שלח. כמה פעמים? אתה בדקת שם? לא שם? בפרשת שלח בדקת? אז תבדוק איזה שנה בדקת. בכבוד, העניין של המיץ ענבים מתחיל להיות ברור עיקרי הדין. יש פה ודאי מה לדקדק עוד ולהוסיף. יש פה עוד ודאי מה לדקדק ולהוסיף. על כל פנים יש לנו הלכה שלכתחילה יכול לברך על מיץ ענבים, וזה מה שנהוג אלמא ועד רבה ועד רבה. ראינו מי שאמר שייתכן שיש לא סתם עם ישראל מקדשים על מיץ ענבים, אף בעינם נביאים, על כל פנים בני נביאים הם. ומחמת שהאדם הראשון ששתה, אמר מסכת ברכות הגמרא אומרת בדף מ', שאדם הראשון ענבים סחטה לו. ומתי ענבים סחטה לו? ערב שבת לפני שבת. אם היה מחכה לתוך שבת קודש והוא עושה קידוש על אותם ענבים, אז היה תיקון שלם. מחמת שהוא מייר ואכל מעץ הדעת לפני שבת, ואנחנו מתעכבים ואוכלים ענבים סחטה לו אותה בתוך שבת, באותה דרגה של יין מגיטו, שזה מיץ ענבים, מתקנים שתיית אדם הראשון. זה לא סתם עם ישראל ככה מקדשים על מיץ ענבים. כל פעמים יש אפילו מקום להדר, אבל מובא באיזה ספרים שבליל שבת קודש יש מקום להחמיר, לקדש דווקא על יין. כל פעמים מי שרוצה לעשות בצורה אופן טוב, יכול לקדש על מיץ ענבים, אבל להרבב שליש יין, זה ידור טוב. והובא גם בשם הגאון מבוטשת לעשות כן זה. מה שישאר לנו זה להבין יותר על שמחת יום טוב. שאין שמחת יום טוב לדעת רבי יהודה בן בתרא דאורייתא, ואין שמחה אלא בבשר ויין, האם יש עניין של הידור ביין משמח ביום טוב?
שראינו רשב"ם אומר שהעניין של ארבע כוסות צריך שיהיה בהם גם עניין של משמח. אז לגבי ליל שבת דווקא ביין, לכאורה יש לדחות למה דווקא בליל שבת דווקא ביין. הוא בא במגן אברהם כזה חומרה, בסימן השעין א'. כל פנים, זה עיקר מה שנאמר על מיץ ענבים, לא נאריך בזה עוד על יום טוב. רק נגיד שהרבה באחרונים אמרו שאין עניין להחמיר ביום טוב ביין דווקא ולא במיץ ענבים. מחמת סברה שהביאו גם כן בשם הרב שלמה זלמן אוירבך, שכשאדם החליט שהוא שמח במיץ ענבים ביום טוב, הוא שמח כי זה לא עושה לו כאב ראש. אז הוא שמח, וגם זה מיין, אז הוא שמח ביין. אם הוא שמח ממיץ אחר, אז הוא לא שמח מיין. אבל אם הוא שמח מהיין, אז זה דווקא, וזה יין, והוא שמח בו מאיזושהי סיבה. די בזה, לא צריך דווקא שמחה מצד היין גופו. כך אמר רב שלמה זלמן אוירבך, אבל האגרות משה אומר לא כך. מה שהשכל פשוט אומר, הוא צריך שהיין יש לו סגולה של שמחה בעל כל שבו. אבל אין לנו מקום להאריך עד כדי כך בנושאים האלו. עכשיו, חברים, יש מי שרצה לשאול? עשה אותו כפו. שאלה. נכון. שאלה. ומה, מה, איזה דברים דנו בשאלה כזו? נכון. זה שאלה. רק נגיד, כיוון שהבאתם על אופן אחר, חוץ משתייה, צריך לדעת שיין נסך אסור גם בענאה, גם בשיחה. יין נסך. שאלה. אנחנו רוצים רק לגוע בדבר אחרון, וזה נסיים עם ירצה השם, בעניין של השולחן ערוך בסימן קוף העיני, שמדבר על ברכת הטוב והאמיתי. מחמת שאין הרבה זמן, נעשה את זה בדרך של שאלה ותשובה, ועדיף שאלות הישיבה הקדושה בארץ, בעניין ברכת הטוב והאמיתי. יש מי שרוצה לשאול? תראו עליו בשולחן ערוך סימן קוף העיני. בכבוד. יודעים ההלכות? אין איזה שאלה או נידון שרוצים להעלות? בכבוד, יש מי שרוצה לשאול על ברכת הטוב והאמיתי כאן? אני לא מבקש את האמיתי, שהערוך השולחן אומר, צריך שיהיה דווקא בסעודה. נכון. אז הנה, עלה פה נידון. האם ברכת הטוב והאמיתי צריך להיות דווקא בסעודה, או גם לא בסעודה? אז דעת ערוך השולחן בכף החיים דווקא בסעודה. דעת המשנה ברורה ודעת האור לציון בחלק בית סימן י"ב גם לא בסעודה. והבאנו היום שדעת האריזה על משמע דווקא בסעודה. אז האור לציון, דעתו שאין ספק ברכות להקל שדווקא בסעודה, כפי שאנחנו נוהגים הרבה בט"ו בשבט. המילה, אבל יש לנו דעת דברי הארי הקדוש, שלא לא בדקנו כשדיברנו, דעת מדברי הארי הקדוש משמע שרק בתוך סעודה. אז הערכה רק בסעודה? לכאורה, כן. יש להימנע מלהגיע לברכת הטוב והמטיב שלא בתוך סעודה. בגלל שזה, יש לנו דברי הארי הקדוש, וכפי שידוע, החומרה, בפסקי ההלכה של הארי הקדוש שדיבר על בן איש חי שהזכרנו ברב פעלים חלק ב' סימן מ"ז באורח חיים. אז לכן יש להקפיד דווקא בתוך סעודה. בכבוד, יש מי שרוצה עוד לשאול על עניין של הטוב והמיטיב? בכבוד. באמת מצאנו, כשראינו טוב יותר הנושא כלים על השולחן ערוך, ראינו שהלבוש אומר שכדאי לעשות כך ולברך הגפן על העין הטוב ביותר כדי לצאת ולא לברך, לא להיכנס לספקות של ברכת הטוב והאמיתי.
כלומר, עדיף להימנע. זה דבר חידוש. כדי להימנע מברכת הטוב האמיתית, שיש בה כל כך הרבה בקבוקי הלכות, שחלקם קשים. לא קשים, אבל קשים לזכירה. בכבוד. טוב. לפי המנדמה שאמר שהרמה והבית יוסף לא מתנפים. לכן הבית יוסף זה הסחיטה שנית בגפר. אבל השלושה חלקים של המים, הרביעה של יין, זה ביצירה בעצמה או אחרי שיצר את היין? אפילו בשני, בתנת, בגלגול השני של היין, בשמרים. השמרים חלק אחד ושלושה חלקים. מים. שייצא בסוף ארבע חלקים, הוא שם שלוש חלקים מים, הוא שם איזה כמות של מים, ובסוף כשהוא מודד מה יצא, ייצא שמה שהוא שם זה רק שלוש חלקים חלקי ארבע. ביין הזה, לא יכול, אם מוסיפים מים. ביין הזה, לדעת המחבר, ואיך בו יקרה גפן, עם הטעם שלו טוב. אבל אם מוסיפים מים זה... על הכמות הזו, אם יוסיפו מים, לא טוב. אחרי שיצא, הוא שם שלוש חלקים מים, ויצא ארבע חלקים סך הכל, ואנחנו מבינים שהחלק הרביעי הוא יין, מהשמרים. אם בדיוק ככה יצא, לא יוסיף על זה מים. יוסיף שלוש נקודות של מים למזיגה, אין בעיה, גם בכזה אופן. לא יקפידו עד כדי כך בשלוש נקודות של מזיגה, רק שלא יוסיף יותר מדי. בין האגום, בפרט מהמרוקאים. כן? חבוד. כפי שאמרנו כאן עוד איזה דבר שהוא כללי, בעניין ברכת המצוות, וברכת, אמנם כאן זה קשה לקרוא לזה ברכת המצוות, לא ברכת המצוות, אבל ברכת המצוות וברכת הנהנים שונים בספק ברכות להקל. מי שרוצה יראה על זה את הגיליון הש"ס בדף י"ב, שמביא שוני מאוד מאוד מהותי, אמנם הוא עצמו אומר שאינו להלכה רבי עקיבא איגר, מביא שוני מהותי ביותר בדף י"ב על תוספות שם, שהוא אומר שכל הספק ברכות להקל, הוא מביא בשם המהרש"א בפסחים דף ק"ב, הוא מביא שזה דעת הריטב"א מסכת שבת דף כ"ב גם כן, שכל ספק ברכות להקל נאמר אך ורק בברכות הנהנים. מה שאין כן בברכת מחילה. כל ספק ברכות להקל נאמר דווקא בברכת המצוות, אומר רבי עקיבא איגר. מה שאין כן בברכת הנהנים, יש את החומרה של גזל, ועל כן לא אומרים בברכת הנהנים ספק ברכות להקל. אז רואים שוני קצת, אמנם בסוף הוא מדייק שאין זה להלכה, מביא הריף והרמב״ם שהלכה כמותם, ספק ברכות להקל נאמר גם בברכות הנהנים, אבל אנחנו רואים שוני בין ברכת המצוות לברכות הנהנים. והשוני הזה יבוא לידי ביטוי יותר ויותר אחרי שתראו את הרדב"ז בתשובה בחלק א', סימן ר' כ"ט. תראו את הרדב"ז, איך אומר שם כלל גדול, יש נידון אם הכלל הזה הוא להלכה או לא להלכה. הנידון נמצא בשדה חמד בחלק שנדבר על ברכות, בערך ברכות, בהתחלה, אולי בסעיף קטן ח'. הוא על זה זדכם את מי שיכול, ומי שיש לו את הספר שם הגדולים מהחידה, אז יראה כשמדבר שם על מרן, אז הוא מביא גם את הכלל הזה להלכה, את הכלל של הרדב"ז. שמהו הכלל של הרדב"ז? הכלל של הרדב"ז אומר כך: אם יש לך מחלוקת בענייני מצוות, אז ממילא יש לך ספק ברכות להקל. אומר הרדב"ז, אין לך ספק ברכות להקל במחלוקת בענייני ברכת המצוות. כי גם כשחולקים בעניין ברכת המצוות, לדעת החולקים, על כל פנים, גם לחולק, עיקר ידי חובת המצווה יוצאים בכל דרך. גם החולק דעתו שיוצאים
על כל פנים, ידי חובת המצווה גם באופן של החולק, וממילא אפשר לברך ברכת המצוות. אם אתה סובר כמו אחד הפסקים, אתה יכול לברך ברכת המצוות ואין לך ספק ברכות להנקים. כך אומר החידה. מחילה, כך אומר הרדב"ז, סימן הרשקפתית. אומר החידה בשם הגדולים, שכשמרן עוסק דבר, תתפוס את דברי הרדב"ז האלו. אם הלכה כרדב"ז, או אין הלכה כרדב"ז, אז דנים בזה רבות, בהרבה ספרים, ואמרנו בסדחמת בהרחבה. אבל אומר החידה בשם הגדולים שם, שכשמרן אומר דבר, ויש בזה מחלוקת הפוסקים בענייני ברכת המצוות, תתפוס את דברי מרן, תתפוס את דברי הרדב"ז. כלל גדול. עד כאן דברים. אם יצא השם, בשבוע הבא נמשיך השיעורים בענייני ברכות. תודה רבה בינש. בעניין? שיהיה עם נסך? מתבטא רק באחד משש, כמו דבר הרמה. יותר? ביותר בחמש. כן. אז אומרים שם שהשולחן האורך מחזיק שיין, נחשב יין, נהיה עם נסך עד אחד משש. אז למה נהיה עם בורא פרקיף, אני לא נחשיב אותו מאוד מאוד. שאלה חזקה וטובה מאוד. שאלה חזקה ויפה וטובה מאוד. אז התירוץ הוא גם כן יהיה פשוט, שהשולחן ערוך, אם היה דעתו בעניין המזיגה יותר, היה מפרט. אבל זה לא תירוץ, זה תירוץ דחוק. השאלה היא קשה מאוד. רק אנחנו רוצים לציין הקושיה שמקשה כאן, אחד הלומדים העיקריים, מקשה קושיה חזקה, שלהוכיח כדברי הרמ"א. הוא מקשה מהשולחן ערוך יורד בסימן, איזה סימן? קוף למד ג' הוא מקשה שבאוהדיה קוף למד ג' מדבר שם על עניין של באוהדיה שמדבר על יין נסך שם בהלכות. אז אומר שיין נסך מתי יהיה, אם יש מזיגה של כמות יין חלקי שש, מים, כלומר שהיין הוא 1 חלקי 6 בקאי גבנה, אז עד כזה כמות זה עוד נסך, מכאן ולאבא זה לא מתנסך, זה כבר מים, זה לא יין. אז הוא שואל, משמע שהמחבר דעתו מסכימה לדברי הרמה, שזה ההגדרות של יין, שאלה חזקה.